de Mataza Bayomi Mas. בהרגשה שלי לא נכון, כי זה יש רק ברגעים שאני עושה את זה, אז אני בתוך זה, בשאר הזמן העולם מושך אותי ואני כאילו שכחה את הכל. ושכחה. זה נורא מסוצל. אני לא מצליחה להכניס את זה מתוך היום, מתוך רוב שעות היום. גם את זה אני חוקרת. כן, גם החקירה הזאת, העניין הוא באמת להתחיל שיותר מהזמן את ממוקדת בלבחון בהתבוננות פנימית. בגלל זה ריכוז הוא עוגן מאוד מאוד חשוב. ריכוז זה יכול להיות להתרכז על משפט, או זה יכול להיות להיצמד להצהרה ושאלה. זה אומר, זה יכול להיות, אני אתן דוגמה, את מזהה שאת מתווכחת עם המציאות? ואז את זוכרת לעשות עבודה שלה. לפעמים כשזאת מחשבה שמתחילה להטריד אותה מחשבה, אז אני זוכרת לעשות עבודה, אבל אם זה משהו שמתחלף... זה כבר כבר בבא. אז מה שמעורר את זה, זה הצהרה בשאלה. אז... וגם אז יש לזה אלמנט, כי אנשים איזו תקופה מסוימת זה עובדים עם זה, ואז אם הם עוזבים את זה, עוד פעם, זה ממש לשמר את זה, זה עבודה. אז הצרה בשאלה תהיה, זה לא אמור להיות ככה אם זה תאמין. המחשבה היא אמיתית, האם זאת האמת. המחשבות הן שלי, האם זאת האמת. אנשים אמורים להתנהג אחרת, האם זאת האמת. אני אמורה לחוות משהו אחר ממה שאני חווה, האם זאת האמת. וככה בעצם להריץ את זה, כמה שיותר ב... אחת, להידבק לך. לא, באופן ספונטני. אפשר לעשות, תתחילי עם אחד, הצהרה ושאלה. ממה שאמרת? לא. ספונטניה, את לא צריכה אפילו להחליט מה. אני לא מצליחה לסיים את התרגול, אם זה באמת. אני לא מצליחה לסיים את התרגול. אז הצהרה, תבחרי הצהרה בשאלה. לפעמים אני תגובתית יצאה לנו דיים, זאת אומרת. אני לא אמורה לשפוט את עצמי מתי שאני שופט את עצמי עד את היום. אוקיי. אני לא חושבת שאני לא עושה. אוקיי, טיביה. הצהרה ושאלה. אני לא נדבקת מספיק לתרגול, האם זאת האמת. אוקיי. מי שאני מתרגל, האם זאת האמת? מי שאני מתרגל, האם זאת האמת? אני יושב, האם זאת האמת? גם אפשר להתחיל מהפיזי, ממש הפיזי. כל ה... פעולה פיזית שקורית סביב הגוף, תבחנו. אני אוכלת, האם זאת האמת. ואז תסתכלו על זה. אתם יכולים לראות לא רק שזה יהיה מכני,
מי באמת אוכל, מי באמת חושב, מי חושב ואומר שהוא אוכל, מי זה שמדמיין את זה. כבר נוצרת הפרדה בין מה? הגוף, וזה שמזוהה עם הגוף. אני מתקלח, האם זאת האמת. אני הולכת, האם זאת האמת. אני מדברת, האם זאת האמת. אני זאת שחושבת, האם זאת האמת. מי שאני זה מחשבה, האם זאת האמת. מי שאני זה תמונה מנטלית, האם זאת האמת. אני נושמת, האם זאת האמת. אני שופטת. אני לא אמורה לשפוט, האם זאת האמת. שניהם בסדר. אני רק באתי בעוד ורסיה. כאילו שיפוטיות זה דבר רע, האם זאת האמת. כל השליליות והתגובתיות, אתם ממש... תאפשרו לזה, כי מציפים ושואלים האם זאת האמת. פתאום זה, ככל שתחזיקו בזה, מה זה אומר לעורר את זה, זה יתחיל לחלחל לכם בכל מקום. גם בכל מקום. תחזרי לגוף הכי פשוט, אני יושבת, האם זאת האמת? מהגוף? אני יושבת, האם זאת האמת? אז בואו נעשה אותו דבר, רק קצת יותר זרימה, כן? אמור לא אמור, אמור על עצמך או על האחר, כן? רק שלילי.